חברים, אנחנו מעלים עכשיו לשמיים. תורת. אוקיי. תורת. פריינג, אה? פריינג. מי זה מדליק? בוא לפה, עמי. אוקיי. בוא, נו, תביא מצית או משהו. הנה, יש פה... יש לי מצית. לא, לא. קח, קח. לא, לא, קח מצית. איפה נדליק? אוקיי, הוא. הוא דווית. תצלמו אותי. תצלמו אותי. תולם אותך. שיתגשמו כל משאלותינו, שנהיה בריאים, שנחזור הביתה בשלום, ונמשיך לטייל בוויטנאם, בקמבודיה ותאילנד, עם המדריך מצקו, עם פגסוס. שהסכם יעזור לכולם. שנשאר חברים. ביום כיפור, מחילה. מי שפגעתי בו, מבקש...